מה קורה? It's Goshen Play. אני לא אעשה ספוילרים, אבל ברגע שאתה מגיע למצב הזה, שהוא שואל אותך אם אתה רוצה להישאר, או שאתה רוצה ללכת, הפוך, אם אתה רוצה להישאר, או שאתה רוצה ללכת, לא, אם אתה רוצה ללכת, או שאתה רוצה להישאר, אז אם אתה רושם לו, אם אתה אומר לו אני רוצה להישאר, ברגע שאתה מגיע למצב הזה, אתה רוצה ללכת לעשות סייב. אתה תראה את זה בפרקים הבאים, כי נתקלתי בזה כמה וכמה פעמים, כשזה מבאס רצח שאתה לא יכול לעשות את זה. הסייב מחובה, אתה לא יכול, אתה לא יכול לעשות סייב בשום צורה שהיא. אחרי 6 בבוקר, אתה לא יכול לעשות סייב. מה שאתה צריך לעשות זה פשוט מאוד, אתה צריך להגיע לרוקסי רייס, לעלות למעלה פה במעלית הזאת, להיכנס פה בפנים, להיכנס פה בפנים, להיכנס פה בפנים, ואתה מגיע למרוצים של רוקסי הזאת, לכניסה, לפתח של המקום הזה. פה מצד ימין יש לך עוד סייב שגם לא עובד, גם לא עובד הסייב הזה. מה שאתה צריך לעשות זה פשוט מאוד, אתה פשוט לוקח פה שמאלה, רץ את כל הדרך הזאת, יורד פה במדרגות למטה, רץ פה ישר, ברגע שאתה מגיע למקום הזה, איפה שהדלת הזאת, אתה לוקח פה ימינה, שמאלה, שמאלה, ופה יש לך ראש. אני לא אסביר לך מה זה הראש הזה, תגלה לבד, אבל זה מתאים למי שממש הוא לקראת הסוף של המשחק, והוא כבר עבר את החלק הראשון והוא רוצה להמשיך לשחק. אתה פשוט לוקח את הראש הזה, ברגע שאתה עובר את השער, התחלתי שם בתחילת הסרטון, את השער הזה שם ממש בהתחלה, השער זה 6 בבוקר, ברגע שאתה לוקח את הראש הזה, הפלא ופלא, השער 5:15. מה שאתה צריך לעשות זה לחזור בחזרה למדרגות שם למעלה. אתה עולה במדרגות, אתה רץ ישר לכיוון של הסייב, אתה מגיע לסייב, אתה יכול לשמור. ככה שומרים אחרי השעה 6 בבוקר. יש עוד סרטון שיהיה בהמשך, לא היום, שיהיה בהמשך, שהוא קצת יותר רחב של איזה 4 דקות, 5 דקות. הסרטון הזה זה דקה וחצי, משהו כזה, כי אני רוצה לעזור לכמה שיותר אנשים לעשות סייב במשחק הזה, ולא להתעצבן כמו שאני התעצבנתי בפרקים שאתה תראה בהמשך. וזהו, עד לפה, נתראה בהמשך, ויאללה ביי.